בשם קינו באתיופיה, חיו שני אחים שהיו קשורים מאוד זה לזה. לוקח בן אדם שחי, נקרא לזה תקופת התנ"ך, בכפרים, ואתה מביא אותו ל100 שנים קדימה, בוא עכשיו תהיה מודרני לכל דבר. זה לא נתפס, זה לא הגיוני בכלל. טוב, אז אני צאי, נשואה ואם לילד. בעודו מחזיק בידו של סנבאטו, הנה סנבאטו, תדלה מחזיק... לבריאות! ואז המשיך תדלה. בשנה האחרונה עלה לי הרבה שאלות בעקבות כך שאני אימא טריה. בעיקר זה ספרי קריאה כשחיפשתי להקריא לבן שלי. שמתי לב שבספרים שאני מקריאה לו אין מספיק דמויות כאות אור. אז פניתי לכל מיני סופרי מהירים, התחלתי לפעול בנושא. ובאמת שכל אדם שנתקלתי בו, כל אימא, כל גננת, אז הדבר הראשון שהתחלתי לשאול זה, יש לכם בבית ספר עם דמות כאת אור? יש לכם בובה כאת אור? ותמיד יש איזה... איך אני אקרא למישהו שהוא לא ממוצא אתיופי? ישראלי, צבר? אתה אוהב יותר את הצבעים. הנה תדלה וסנבאטו. כך תעביר. אז זה לא אופייני למשפחה אתיופית שהסבים יבואו ויגידו, יוצאת למפגש גרעין ב9 בערב? כל הכבוד לה. בדרך כלל זה, מה היא עושה בערב בשעה כזו? מה שאנחנו בעצם עושים, אנחנו, בגלל שרמת אליהו נחשבת לשכונת מצוקה, אז אנחנו בעצם מעצימים אותה דרך זה שאנחנו, תושבי השכונה, נשארים בשכונה, פועלים בשכונה, במקום בעצם לקחת את הרגליים וללכת. כי כביכול אנחנו המצליחים של השכונה. מה שאנחנו בעצם מנסים להעביר להם זה איזשהו מודל שדי חסר שם. טוב שיש את הגרעינים האלה, כי הגרעין הקהילתי אין לו שום רווח מזה. זה לא שהוא בא ואומר, תביא לי כסף ככה וככה ואני אפעל. לא, הם באים, מפעילים כל מיני פסטיבלים בהתנדבות. לבוא ולאותם הורים, יאללה בואו נעצים את טקס הבונה, בואו נשתה ביחד בונה, למה לא? בואו נכין אינג'רה ונארח את כל החבר'ה שהם לא יצאי העדה. כדי שיראו מה זה מאכל אתיופי, אבל מסוגנן, אתה מבין? אפשר לעשות את זה כשבאמת אתה מבין מאיפה זה בא ואתה רוצה להבין את הבן אדם שמולך. לא לבוא וללמד אותו, כי הוא יכול ללמד אותי הרבה אם רק אני אקשיב לרגע. כן. מרגש, מעצים? כן.